בפרקים הקודמים של החממה. הוא יצטרף לנשרים, גיל האורבים, אלפי ואלאלי, רשף! מה, אז מעכשיו את כאילו... תהיה מתחרה שלי? מה פתאום? אולי תלך לשבת ליד אחותך הגדולה שתשמור עליך? מסתבר שיש בינינו בוגד. דיווחו לי שיש בעיות ביניכם לבין אלפי. הכל בסדר בינינו. נכון, אלפי? הייתי מסתדר עוד יותר טוב אם לא היית דוחף את עצמך לכל מקום. משפח שלא נגעתי לך בתיק, זה בטח נפל. שמו מרחק ממני. תינה, תינה, במה את מתעסקת? את יכולה להיות רגועה, ג'ודי. השם שלך לא מופיע בשום מקום. הכל כאן. אמא? מה זה, רזית בפנים? הם לא נותנים לכם לאכול פה? מריבים אותנו פה, וגם נותנים לנו להתקלח במים קרים. יופי, תצחק על אמא שלך, באמת. אתם גם צוחקים על האמהות שלכם? כן, אבל בניגוד אלייך, הם לא ממש מבינות את ההומור. איתן, אמא שלך חייבת להבין הומור. יצא לילד בדיחה. זוק רזית אחת, כן? שמעממת את. את רק נהיית יותר יפה מיום ליום. די, תמשיכי. רגע, אמא, מה את עושה פה בעצם? התגעגעתי לבן שלי, אסור. ומי אתה? אותך אני לא מכירה. אלפי. אלפי? איזה שם מיוחד. אתה חדש פה? טוב, אל תיתן להם לעשות לך את המוות. תתנהגו אליו יפה, אתם שומעים? הוא נראה לי נשר מלידה. איך נתת לזה לקרות? אני? זה אבא שלי קיבל אותה. ואני חשבתי שבכרטיס הביקור שלך כתוב מנהל ולא בובת מריונטה של לואיס. אתה יודע כמה זה מסוכן בשבילנו שהילדים האלה מסתובבים חופשי בחממה? אל תדאגי, הם לא יפריעו לנו. הם לא יפריעו לנו, כי אתה לא תזוז מהם מילימטר. אפילו על החלומות שלהם אני רוצה שתשגיח, ברור? המשימה הזאת חשובה מדי בשביל שהילדים של נעמי רשף יהרסו לנו אותה. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים, עשיתי מסיבה לכל החברים. כל החיים רציתי רק דבר אחד, והנה זה קורה ואני כל כך לבד. מול הכיתה עומד כפו מאוב, אימא רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפליג, הצעד הכי מפחיד. זה כמו לקפוץ ממטוס באמצע הלילה, כמו לשחות באוקיין מסמרים וכבישים, זה כמו לרוץ בלי לחשוב אין טוב חשבון ירק, כמו לשיר בלי ליווי מול מיליון אנשים, זה צעד גדול לאדם, צעד גדול בשבילי, ואני לא אפסיק הצ'אטי שלי. חברים, שימו לב, אני צריך תשומת לב של כולם. גם שלך, פרח, די לבלוס. זוכרים את הפקח שמורות טבע שנעלם לפני כמה שבועות בכנרת? מסתבר שהיה לו אקדח מיוחד עם צ'יפ GPS. ממתי יש GPS באקדחים של שמורות הטבע? הייתה להם מכת גנבות, גם אותי זה הפתיע. מה שחשוב זה שקיבלנו אות מהאקדח הזה לפני כמה ימים, ובמיקום מאוד מאוד מיוחד. מכירים את הבית ספר למנהיגות, החממה? זה לא המקום הפלצני הזה שמקבל שני ילדים בשנה? אם היו מקבלים 2,000 פרח, אותך לא היו מקבלים. קיצר, אני רוצה בלש וצוות חיפוי שיסו ויבדקו את השטח. נכון לעכשיו הצ'יפ לא עובד, לפחות יש לנו כיוון. קדימה, מי על זה? אני צ'יפ. סבבה, אריק, אני מחכה לעדכון. יאללה.
אתמול. מה עשיתי עכשיו? תירגע. רציתי להגיד לך תודה. אז את לא כועסת יותר? כועסת? תגיד, ישפיץ, איך הצלחת לעשות את זה? חובלת את הגמורה. סתם, כמה פעולות פשוטות, לא הכי מעניין. לא, מעניין מאוד. יש מעבדת מחשבים בבית ספר, לואיס מינה אותי אחרי. יש שם שני מחשבים מליבה מרובה. מעניין, מתתיהו, אל תטיש. אולי תהיו כבר בשקט? סליחה. אימאלה, עצבנית זאת. תגידי, הכל בסדר? פנטסטי. היי. תקשיב, גם לי היה ממש קשה פה בהתחלה. מה את רוצה? סתם כלום. ראיתי מה שהיה אתמול עם אלה לי. נו, הספקת לכתוב על זה כבר בבלוג שלך? זה מה שאתה חושב עליי? מצטער, שכחתי שאת נשמה טובה. בסדר, מגיע לי. אתה כועס עליי בגלל מה שהיה אחרי שהפסדנו. את שיחקת אותה הכי נחמדה, הכי בעדי, רק בשביל להשפיל אותי אחר כך מול כולם. זה ממש לא נכון. אני יודעת שזה יצא ככה, אבל אני ראיתי מה שראיתי. ראית לא נכון. אתה יודע מה? אולי ראיתי לא נכון. אולי אחותך מצאה את המפתח ולא אתה. עדיין היית צריך לקחת אותו ממנו. ככה אתם רוצים לנצח? הנקודה פה היא לא הניצחון. זה עניין של נאמנות. הנקודה היא שדניאל שונא אותי. ולא משנה מה אני אעשה, הוא לא יפסיק עד שהוא יעיף אותי. חכה רגע, אולי תיתן לי לעזור לך. אני מכירה את דניאל. עזרת מספיק. טוב, פרח, אתה תכסה את כל הצד המערבי, כולל הירידה לחוף. זילבר, תתחיל במבנים ואז נראה מה נשאר, בסדר? סליחה, מה קורה פה בדיוק? אתה לואיס קליין. כן. ואיך הפקח הזה קשור אלינו? יש לנו מידע שהאקדח שלו נמצא בשטח בית הספר. אתם טועים. חבל שלא התקשרת אליהם מתל אביב, הייתי חוסך לך נסיעה. טוב, תראה, אנחנו כבר כאן, אז כמה שנתחיל מהר יותר, ככה נצא מהר יותר. אני מאוד מעריך את המסירות שלכם, אבל אני לא מוכן ששוטרים יסתובבו בשטח של מוסד חינוכי. תגיד לי, מי המפקד שלך? תן לי לדבר איתו. מר קליין, תראה, אני יודע שאתה אדם מאוד מכובד ויש לך קשרים במקומות מאוד גבוהים, אבל תסמוך עליי שהחקירה הזאת היא טופ פריוריטי גם בשביל המפכ"ל. אז אם אתה רוצה, תברר אצלו, אנחנו בינתיים נתחיל לעבוד. יושבים פה. מה פתאום, הנדריקס היה ימני. אתה טועה, נו. בתמונות רואים שהוא מחזיק את הגיטרה הפוך. אין מצב. מי זה הנדריקס? זה רק הגיטריסט הכי מדהים שנולד אי פעם. אז מה, שמעתי שהייתה לכם אחלה שיחה אתמול. אני טעיתי, אני לא הייתי צריכה להתערב, כמו שאמרת. קריא את זה כלקח לחיים. אני תמיד צודק. הוא יהיה בסדר, אני אומר לך. באמת, למה באתי לפה בכלל? כן, כן, אבל זה בכל זאת בית ספר. אני לא רוצה להטריד את התלמידים. כן. בכל זאת ציפיתי שמישהו יתקשר אליי ויודיע לי על זה, לא? אלק. זה הבייבי שלי מהבית. זה סורק סופר משוכלל שעובד על רמות רזולוציה מטורפות. וואלה. מה ומה זה? זה המחשב של בית ספר. זה המכונה הכי חכמה וחזקה שיש היום. יש פה תוכנת הדמיה גרפית שיכולה להשלים צורות. וככה, למרות שהדפים שלך היו הרוסים לגמרי, יכולתי לשחזר את הדף המקורי. מה, כמה זמן לקחת לעשות את זה? פעם זה היה לוקח לפחות שבוע לחשב את הדברים האלה, אבל היום, בעזרת ארבעה מעבדים קור 9i, זה לוקח שניות. מה, ואיפה הדפסת את זה? זאת מדפסת לייזר 3D צבעונית שיכולה לשחזר מרקמים. וככה הדפים יוצאים באמת כאילו מישהו כתב עליהם, ולא כמו דיו על נייר, כמו מדפסת רגילה. מגניב. הזכיר לי פעם הבאה שיגמר לי כסף בארנק, אז נבוא לפה, נדפיס כמה שטרות. סתם, צחקתי איתך.
אז מה, זה חתיכת גאון קטן, אה? לא הייתי אומר גאון, למרות שיש כאלה שאומרים את זה, כן? אני מניח שאני יותר חכם מהממוצע. אולי הרבה יותר. טוב, אז נועה, איפה פה הקבצים שלי בעצם? וואה, זה תיקייה. דינה, הכל שמור. דינה. מה את עושה? תלחצי נו, אחרת את... מוחקת אותה. תודה לסיור. התרשמתי. מה, אבל... רק תגידי למה מחקת את זה. נו, לא מתאים לי שהדברים שלי נמצאים על המחשב שלך, אוקיי? מה בכלל ציירת שם בחוברת? מה זה היה כל הכלל? שחרר, מתי. לא נראה לך הגיוני שבן אדם לא רוצה שיחטטו לו בדברים? את צודקת, סליחה. מה קרה? מה זה, מה הם עושים פה? במקומה הזאת איקאה. בוא נעבור למעלה השנייה. להחליף את קובי, אחי? אתה נורמלי? אחי, הוא בן 40, כמה נשאר לו לשחק? ככה הוא מפנה את התקרת שכר שלו, ומביא שלושה אולסטרים במקומו. ככה בונים קבוצה. בחיים זה לא יקרה. הוא יישאר שם עד הפנסיה, אני אומר לך. טוב, די, לא נמאס לכם כבר לדבר על NBA? לאן? שם פרוסה אחת. כבר לא יודעת מה להחליט לשים על הפרוסה האחרונה שלי בארוחת הבוקר. שוקולד או ריבה. מה אתה אומר? תקשיב, אני חשבתי על העניין הזה שלך, ואני חושבת שאני יודעת מה צריך לעשות. מה צריך לעשות? לא כאן. יש כאן יותר מדי אהובים. עוד חצי שעה במועדון? יש בעיה? אני פשוט לא יודעת מה לעשות כדי לעזור לו, זה גומר אותי. הוא ילד גדול, הוא מסתדר. מה הקשר? מה, מדברים עליי שנייה. מה אני אמורה לעשות? זה את צריכה להגיד, אני סומך עלייך. אחלה, אבל תודה רבה על העצה. בכיף, שולח לך נשיקה. בואי, אני רוצה להראות לך משהו. מה? משהו מיוחד לאנשים במצבך. במצבי? במצבך היגום, נו, עוד כמה? מה זה המקום הזה? אמרת שחסרה לך פרטיות, נכון? זה החדר הפרטי שלי בחממה. הנה, קחי. אני לא יודעת לנגן. שבי, שבי, זה בסדר. תביא את היד שלך. כן, תביא את היד שלך, אלי. זה אקורד A. אקורד A, זאת אלאלי. אלאלי, אקורד A. נעים מאוד. מוכנה להיפרד סופית מהבאסה שלך? יואו! ככל שמנגנים יותר חזק, ככה הבאסה נעלמת יותר מהר. זה מותר? אתה תרגיש שחופשי אף אחד בחוץ לא שומע. יואו, זה היסטרי. חכי, עוד לא שמעת כלום. תעשי עכשיו. וואו! יאה! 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 וואו! אפשר גם? וואו! היי! מה הקטע? שום קטע. אצלנו אין סודות. זה מה שיפה בנשארים. שתדע לך שקח לי הרבה זמן לשכנע אותם שאפשר לסמוך עליך. לסמוך עליי למה? לשלוח אותך למשימה. משימה? אנחנו רוצים להיכנס למועדון של האהובים. בזמן שהם ישנים. בשביל מה? בשביל למחוק להם את החיוך המעצבן שתקוע להם על הפרצוף מאז אתגר הפתיחה. זה סוג של מסורת. אוקיי, ואיך עושים את זה? רק לואי של האהובים פותח את הדלת שלהם. אוקיי. וכאן אתה נכנס לתמונה. אני... לא. זה לואי דמה. הוא נראה בול כמו הלואי של אחותך. פשוט תחליף ביניהם בלי שתרגיש. אין מצב, זה לא הולך לקרות. טוב, אמרתי לכם שאנחנו מבזבזים את הזמן, נכון? כן. ספר אלגברה, עיר העיקר. מישהו בא ללמוד איתי? שנייה, חכו.
אתם מבטיחים שאם אני אעשה את זה, אתם מפסיקים עם כל הדבר הזה שאתם עושים מהרגע שבאתי? וואי, תודה, הייתי צריכה את זה. איני טיים. שמעת רגע? בקשר למה שדיברנו קודם, אז מסתבר ששנינו צדקנו. הנדריקס היה ימני, אבל הוא ניגן בגיטרה של סמלים. אוקיי. ובקשר לאח שלך, אני לא רוצה לנג'ס, אבל אני מכיר את הנשרים ואת דניאל במיוחד, ואני חושב שהדבר הכי נכון בשבילך לעשות זה להתנתק ממנו לגמרי. לפחות בתקופה הקרובה. זה קצת יותר מורכב מזה. אני ואח שלי. כן, אני מתאר לעצמי. עם אמא שלכם וזה. כן. את יודעת, אני לא אשכח, כשזה קרה, אז כולם בחממה היו באולם וראו את הנחיתה. וזה היה השקט הכי נוראי ששמעתי אי פעם בחיים שלי. כולם בחו. אפילו לואיס. טוב. היינו פה. יאללה. כמה זמן זה עוד אמור לקחת? אני לא מבין, אם היה באקדח צ'יפ, למה אתם לא מאתרים אותו? הצ'יפ פעל עד לפני כמה ימים ואז הפסיק. אז באופן תיאורטי, האקדח בעצם יכול להיות כבר מזמן במקום אחר, נכון? נכון. טוב, אז אני מציע שניפרד עכשיו ותחזרו כשיהיו לכם הוכחות יותר מוצקות. חברים, אנחנו עדיין לא סיימנו כאן. חבל, כדאי לכם לצאת עכשיו אם אתם לא רוצים להתקרב הפקקים. בוא, אני אלווה אותך לשיר. כן, אנחנו נסתדר עם הפקקים. אני רוצה גישה לכל מצלמות ההבטחה שלכם. בשביל מה? אני מבין שאין טעם שאני אגיד לך שאני לא מוכן. הבנתי. תעזור לשוטר הנכבד. רק שתדעי שאף אחד לא נוגע לי בגיטרה. באמת? אף אחד. ללי? כן. אפשר לדבר איתך רגע? בטח. רציתי להתנצל. אני הייתי עצבני פשוט ולא... ממש חשבתי על משהו. גם אני לא הייתי צריכה לשבת לך ככה על הווריד. אז אנחנו קול? לגמרי. אבל בסדר, אלפי? בטח. בטח. אוקיי. אוקיי. ביי. ביי. מדריך לבניית כלי נשק בהזמנה אישית? לא, לא, זה קפץ, זה לא שלי. אז בגלל זה כל השוטרים הסתובבו פה כל הזמן. ספיבק, אתה מבריח נשק. אני? לא, ממש לא, זה לא אני. מההתחלה היית נראה לי מוזר, עכשיו אני מבין למה. לא, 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 קפטן, יפתח, זה לא אני, זה מישהו אחר, אני יכול להסביר. דבר. אני לא יודע אם אני אמור לספר לך את זה, אבל מצאתי משהו של דינה, משהו שהיא שלה, ועשיתי ספונג'ה וזה נהרס. ואז שרקתי הכל במחשב שתקן את זה, והדפסתי את זה, אבל דינה ראתה את זה ומחקה את הכל. אבל ראיתי משהו, וזה היה מוזר. למה אני אספר לך את זה בכלל? זה משהו שהיא שלה, לא משנה, אני לא אמרתי כלום, אני מצטער. אתה כועס עליי? אני רק רוצה את השלוש דקות האחרונות מהחיים שלי בחזרה. נו? לא הצלחת, אה? כל כך צפוי. הנה זה. רגע, החלפת או לא? שלום, תרמנו כבר. די, נו, דביל. לא עובד לי פתאום. אז צדקתי או צדקתי? לואי רשמי של מועדון אהובים. גדול. סופי, תמינה? רגע, מה אתם הולכים לעשות להם? אנחנו, אתה מתכוון. בוא נגיד שאנחנו הולכים להראות להם מה צבע יכול לעשות. Thank you.
זה כלום לעומת מה שהיה לפני 3 שנים. רואים את הפרצה הזאת? נו. יש מלא כאלה, זה בטח חזירי בר. הפקח שנעלם יצר קשר בפעם האחרונה לא רחוק מכאן, בערך קילומטר, 1.5 קילומטר לכיוון הזה. הדרך היחידה של האקדח שלו להגיע לפה זה דרך הפרצה הזאת. ממתי האקדחים מטלים להם לבד? זה לא שהם לא. אני מאמין שמי שהביא לפה את האקדח עדיין כאן. עד כאן. אם אתה חושב לרגע שאני אתן לך להשאיר מישהו מאיתנו... הגדר נפרצה במקום היחיד בכל החממה שלא מכוסה על ידי מצלמות אבטחה. אין שום עקבות של חזירים. מישהו הכניס את האקדח פנימה. והמישהו הזה מכיר טוב מאוד את המקום הזה. אני רוצה שתחשבו טוב טוב. יש מישהו מהתלמידים שלכם שהיה יכול לעשות משהו כזה? מישהו שיש לו איזשהו קשר עם פושעים? מישהו עם עבר פלילי? מה קורה כאן? הם נכנסו הנה. מה? בנימד, זה לא קורה! מה זה? הם הורסו את סמלה! סמלה, תראי את האייפד שלי. טוב, אנחנו הולכים להרוג אותם. מה זה? נשארים? ברור! תראה מהם עשו כאן, נכנסו באמצע. שקט, שקט, אורבים! יש דבר יותר חשוב, איפה דינה? שנייה, אני אחזור. She said, but she had her head on her shoulder.